טניה, תסתכלי. זאת טניצ'קה. וזה בעלה. זאת שלומי. שלומי. זה שלומי. שלומי. ניו יורק רוצה לראות אותך. say hi. טוב. איבי ניבי. איבי ניבי, הנה הדר. זה הדבר הכי שהיא שלמה, קלטה מה זה? מהבוכרים, ניבי. לא רק זה, גם פשפשק. פשקשק, תגידי טניה. פשפשק. אני פשפשק, פשקשק. בלה, הנה חטיבת כרמלי. איפה? הנה הבתים של חטיבת כרמלי, גשר פז. זה גשר פז שאנחנו עליו עכשיו? שם זה גשר. איזה... הנה הבית שלי. לא ללכת לידה בחטיבת כרמלי? כן, ואחרי זה אנחנו יוצאים לאדם. רגע, אנחנו נהיה שם 5 דקות בחטיבת כרמלי, טניה. מה יש לעשות עוד? וואי, זה מרגש אותי. לעלות למעלה. שושן. וואי, בלה פה עמדנו וחיכינו לאוטובוס לחוף השקט, פה. עכשיו עושים שמאלה, נכון? נכון. בלה. יאללה, ופה עבדתי